והמשמרת החשובה ביותר ביממה היא החפיפה. מקבל משמרת יקר, ברוך בואך. בזמן שלא היית כאן, קרו הרבה דברים. דאג להתעדכן ממוסר המשמרת בכל הפרטים על הדיירים והדירה. מיד עם הגעתך לדירה, עליך לערוך בסיור ולראות את כל הדיירים. אנא עיין ביומן המשמרת. ודא שקיבלת את כל המידע החיוני, נוכחות, היעדרות, אירועים חריגים, אירועים רפואיים, הודעות מיוחדות. כעת עליך לחתום לאישור קבלת המידע, להיפרד ממוסר המשמרת וקדימה לעבודה. מוסר משמרת יקר, לפני שתעזוב את הדירה, הקפד על העברת משמרת בעל פה ובכתב, עריכת סיור בדירה וחתימה. צאתך לשלום. מקבלי ומוסרי משמרות, זכרו, ליקויים בתקשורת מעברים גורמים ל-70% מהאירועים החריגים והטעויות. בידינו למנוע אותם. חפיפה יסודית בין המשמר היוצא למשמר הנכנס חשובה יותר מכל משמר.